וזה הרגע, כדי שנוכל לראות את האור, כולם רק מקשיבים, כל המטפלים, מי המטפל יצביעו, אני רוצה שכל המטפלים יצביעו, כל המטפלים מצביעים, יפה מאוד. מי שמטפל היחיד שמסתכל עליי, עושה מה שאני אומרת. המטופלים, זה הזמן של כולכם, לעצום עיניים ולקבל את התפקיד. ככה, איך שנוח לך, ככה או ככה? אבל רגע, יש לי הסכם, תקשיבו. אם אתם באמת רוצים לראות את האור, חייבים שקט. בסדר? אין מה לשאול שאלות. זה שמטפל, מסתכל עליי ועושה מה שאני אומרת. זה שמטופל, עוצם את העיניים. אז זה הזמן לנוח. מה? לא נורא, אתה עכשיו עושה מה שאתה מסתכל עליי ואתה עושה מה שאני אומרת. טוב. אני רוצה כולם נשימות, כמו שלמדנו קודם, נשימות. כולם נושמים ביחד, גם זה שמטפל וגם זה שמטופל. כולם, נשימות. כולם מחממים את הידיים. נכון, כי יש לך הרבה אנרגיה ואור בידיים. כולם. כל המטפלים. נערתם טוב, יש לכולם חום בידיים? ביטחון בבטן. לאט מורידים מקום. חושבים שהמטופל שלכם צריך חיבוב. רק בגב. אני לא מרשה בשום מקום אחר. בסדר ילדים? רק בגב. ממש. עכשיו, אתם נוגעים עם היד שקרובה לגוף. לגוף של המטופל, היד השנייה. יופי. עכשיו, כדי שיהיה לכם יותר קל, אתם טיפה מתקרבים לגוף של המטופל. טיפה, לא צמוד מדי, טיפה. נוגעים בגב, טיפה, ועכשיו ביד השנייה, מטפל בזה. המטופל שוכב, עושה עיניים ולא עושה כלום, רק נהנה. אני רואה פה מטפלים, חבל על הזמן. תגידי לי, איך תביא למי מגיע מדבקה? אני רואה פה כמה כאלה שהם באמת עובדים יפה. כל הכבוד, ככה. אפשר על כל הגב, פשוט ללכת עם הידיים על כל הגב, אפשר יד יד. עשו את זה, יד יד, יופי, משוחרר, תחברו את היד. כואב, מי שכואב לו לא נורא, לא לעשות. מי שכואב לו יכול להמשיך עם המגע של הכף יד ככה.
תדעי לך שירלי, יש לך כיתה של מטפלים. כל הכבוד. אני אבוא פעם בשבוע לפולסר. איזה כיף. עכשיו אנחנו לוקחים את האצבעות שלנו, אבל אנחנו עכשיו משתמשים רק בכפות, לא בציפורניים, בסדר? רק בכפות. ואנה, כפות, פה, סליחה, בכריות, סליחה, בכריות. פה, זה הכריות של האצבע שלנו. ועכשיו יפה, או ככה, או ככה, ואפשר גם ככה. ואפשר ללכת עם האצבע, זה שיאצו. לוקחים את האצבע, את הבועל שלנו, וטיפה לוחצים על כל מיני מקומות בגב. מישהו יודע איפה עמוד השדרה? כן, באמצע של הגב. באמצע של הגב. מה שבולט. אבל אתם רק בצדדים. נרגיש את העמוד שלו. אז שמה לא נוגעים, נוגעים רק בצדדים. עכשיו אנחנו נלמד עוד משהו קטן. אפשר עוד טיפה עם האצבעות. מי שיכול עוד, אז יופי, נהדר. מטפלים לא מדברים. אתם יודעים למה מטפלים לא מדברים? אני היחידה שמדברת, אני מסבירה לכם. אבל כשאני מספרת באנשים, אני לא מדברת.